חג שמח, מכובדיי כולם, אמא. הרמטכ"ל, אתה סולח לי על זה? בדיוק. אני נורא נרגש. לפני כמה דקות ישבנו חבורה פה עם הקבוצה שם של בוגרי נתיב, וזה היה מאוד מרגש. זה היה מאוד מרגש לראות את האהבה העצומה שלכם לארץ, למדינה, לעם. אחת הבוגרות, זלדה, את קצינה או חיילת? חיילת. חיילת. אוקיי. היא עלתה מסן פרנסיסקו לפני שנתיים. אמא שלי עלתה מסן פרנסיסקו לפני 54 שנה. אני לא יודע להבטיח לך מה יקרה עם המבטא. אבל משהו הביא את אמא ואת אבא, זכרו לברכה, ואותך לארץ, והמשהו הזה הוא באמת אור שקיים בלבבות של דורות על גבי דורות של העם שלנו. זה האור שאנחנו מדליקים פה, ומזל שזה השמה שנכבה, זה עדיין לפי ההלכה. חג החנוכה מדבר על ניסים. למילה נס יש שתי משמעויות. המשמעות הידועה כמובן זה אירוע פלא מופלא. מה המשמעות השנייה? דגל, נכון, סיעוד ציון, הנס ודגל. דגל זה נס. ויש אמרה של חז"ל, אין בעל הנס מכיר בניסו. מה זה אומר? אם אני מחזיק את הדגל, כן, אז אני לא יכול לראות את הדגל כי אני מחזיק בו. אם אני חי את הנס, אני לא יכול להבין את הנס. אנחנו חיים, יש לנו זכות לחיות בתוך הנס המופלא הזה, המאוד לא מובן מאליו, שנקרא מדינת ישראל. מי שנולד בארץ, גדל בארץ כמוני, כמו רוב האנשים, הוא בעל הנס, אז הוא לא מכיר בניסו. מי שבוחר לעלות לארץ ישראל כן מרגיש את זה, כי הוא קודם לא היה בתוך הנס והוא נכנס לתוך הנס. מי שבוחר להצטרף כמובן לעם היהודי. המדינה הזאת היא לא מובנת מאליה. אם היה מעין גלגל של שמזיזים אותו כמו גלגל רולטה או משהו, שהיה מבטא את שנות הקיום של העם היהודי, היית מסובב אותו ואז עוצר אותו רנדומלית עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, רוב הסבירות שהיית נופל על תקופה הרבה פחות טובה משלנו. למעשה התקופה הנוכחית היא תקופת אור גדולה של העם היהודי. אולי היית נופל נניח ב-1679, שאנשים אפילו לא יודעים, אבל היה חיסול של שני שליש מיהדות תימן בגירוש שנקרא גירוש מאוזה. אולי היית נופל בפרעות חמלניצקי, אולי היית סתם נופל דווקא בתקופה טובה בפולין, אני יודע מה, 1600, שסתם היינו באיזה שטטל מפוחדים פריץ עובר לידינו, ואנחנו עכשיו חיים במדינה יהודית בארץ ישראל. זו הפעם השלישית. פעמיים הייתה לנו מדינה יהודית בארץ ישראל עם ריבונות, מדינה מאוחדת, עם משרדי ממשלה, עם מיסים, תמיד גבו מיסים, זה לא שכחו. בפעם הראשונה זה החזיק כ-80 שנה, עד שפישלנו. רבנו, התפצלנו לשתי ממלכות,
פעם השנייה אנחנו בחנוכה ציינים את החשמונאים. ממלכת החשמונאים הייתה מדינה ריבונית בארץ ישראל שמתחילתה עד סופה זה 75 שנה. אחר כך איבדנו את הריבונות, עוד היינו פה אבל כבר איבדנו את הריבונות, כי אנחנו באיוולת שלנו הזמנו פנימה את הרומאים. יהודים יצאו לנסיעה קשה והזמינו פנימה. 80 שנה, 75 שנה, עכשיו אנחנו בני 73. אז הנה אנחנו נאמר את זה. המדינה השלישית, לא יהיה לנו עוד צ'אנס. זאת המדינה שלנו ואנחנו נוחז בה, ואנחנו נחזק אותה. והמדינה הזאת תתקיים לנצח. אבל זה תלוי בנו. זה תלוי בכוח הפנימי שלנו, של עם ישראל, בעוצמה הצבאית שלנו, שבורחנו במפקד צבא מעולה, רמטכ"ל הנפלא שלנו, אביב כוכבי, בכלכלה חזקה, ביצירתיות, בדמוקרטיה יציבה, בממלכתיות, שהביטוי ממלכתיות זה להעדיף את טובת המדינה כולה על פני טובת קבוצה מסוימת בה. זה מה שמחזיק אותנו. אבל זה תלוי גם באמת ביכולת שלנו לא לקרוע קרע מבפנים. בשביל זה אנחנו צריכים להתאמץ ולהתווכח, כי אנחנו יהודים. להתווכח אבל לא לשנוא. ולהתווכח לשם שמיים, להתווכח מה הדרך הנכונה, להקשיב, לא רק להטיף. אנחנו בתקופה עכשיו של אור גדול, של אור גדול מאוד במדינת ישראל. רוח טובה נושבת בארץ, רוח של רצון טוב, של שיתוף פעולה, של כיבוד גם דעות שונות. אנחנו לא נוותר. סיים, כשהייתי ילד, כמה שנים גרנו בארצות הברית, על החנוכיה היה כתוב נס גדול, היה שם, האות שין, ולא האות פי. ורציתי כבר לחזור לארץ, כיתה ב', ג', אמרתי, מתי זה יהיה כבר פי? וניסיתי לשכנע את כל הכיתה שלי לעלות לארץ, אני חושב שערך שליש מהם בינתיים עלו. הנס הגדול היה פה, הווה פה, יהיה פה, אבל הנס הזה הוא נס משותף. אני אדם מאמין, מאמין בקדוש ברוך הוא, אבל האמונה מבחינתי מבטאת שני דברים. פה, כל עוד אנחנו על האדמה הזאת, בעולם הזה, אנחנו מתאמצים כל עוד רוחנו בנו, עובדים קשה עד 2 בבוקר, סביב לשעון, הכל, הכל, כי הקדוש ברוך הוא לא רשם לנו תעודת ביטוח שיהיה בסדר. אחרי שעשינו הכל, אחרי שהמכבים נלחמו, ניצחו, התאמצו, ניצחו, אז הגיע הקדוש ברוך הוא ועשה את שלו בשותפות, השלים את עוד 7 ימי שמן שלא היה. אז הביטחון שלי בהשם משמע שאני פה כיהודי, כישראלי, מתאמץ ככל יכולתי לחזק את הטוב, את האור בארץ הזאת. אתם משהו. אנחנו אוהבים אתכם מאוד מאוד וסומכים עליכם. חג חנוכה שמח. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם. אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה.